מותק, אנחנו הולכים לטייל עם הילדים בגן החיות. למה את לובשת נעלי עקב? חמוד שלי, מאז שאני קניתי נעליים של לאה, זה לא משנה, 8 סנטימטר או 10 סנטימטר. אני יכולה גם לטייל בגן חיות, גם לעשות משמרת בבית חולים, וגם ללכת לקנות משהו בסופר פארם. לי לא משנה, נוחות זה איכות. היי, אלה נעליים של אופסלו, וזה לא הכל, יש לי עוד 3 זוגות בצבעים אחרים ובמודלים אחרים. רוצה לספר לכם למה בעצם אני בחרתי באופסלו. התמיכה שלהם כל כך נוחה לגב שלי, שזה פשוט אין דברים כאלה. היציבות של החלק האחורי של הנעל כל כך חשובה לי אישית, שבעצם ברגע שאני נועלת, אני לא דואגת שקרקע זזה לי מתחת לרגליים. אז מבחינה נוחות, אני עם אופסלו, כי היופי גם נוחות, ואגב, זה 8 סנטימטר, אחר כך קניתי 9, וסיימתי ב10 סנטימטר, שזה בעצם אני הכי אוהבת, כי זה אלגנטי, פגז פשוט על הרגל, וממליצה מכל הלב. שנים שחיפשתי נעל מאוד נוחה, שאני אוכל לעמוד עליה הרבה זמן, לפגישות, לאירועים, שתהיה גם יפה, גם נוחה. ובאמת לפני 4 שנים מצאתי את אופסליו, ויש להם נעליים שהן נוחות ברמות, אני לא האמנתי, אבל אני עומדת אירועים שלמים על נעליים, רוקדת, הולכת, מתזזת, ופשוט הן כמו כפפה לרגל, לא מרגישים אותן, הן נוחות, הן ממש כמו כפכף, כאילו אני הולכת, וגם החברות שלי לא מאמינות איך הן נוחות לי ואיך לא קשה לי עם העקב, ואני תמיד אומרת להם, כשאני הולכת אופסליו, אני פשוט הולכת יציבה, בטוחה, כיף לי, אני לא מרגישה שום כאב, ממש נעל נוחה בטירוף, ממש. Очень нравится эта обувь, она очень удобная, она очень красивая. Нравится то, что среди не кожи. Очень нравится и дизайн этой обуви. Очень интересно, что здесь крыло ангела. Я всем советую, буду всегда покупать. Удивительно красивая, удобная обувь.